כבוד הגאונים שנמצאים למעלה ונמצאים שם. כל אחד לפי כבודו. יהי רצון שתעלו מעלה מעלה בתורה, ביראת שמיים, והיה שמכם כשם הגדולים אשר בארץ. אני אגיד את הגמרא, תגידו לי אתם איפה הגמרא הזו. זה שתי מקומות. נתערבו אדמים. אדם, מתנה אחת שהם שתיים, יש שתי מתנות של ארבע. ואני לא יודע מה, איזה, איפה הוא? אירובין. יפה. יתערבו אדמים, מה כתוב שם? שבע אל תעשה. כי מה שהוא יעשה, יש לו בעיה. הוא ייתן שתיים שהן ארבע, אולי זה אחת שהן שתיים, אבל תוסיף. הוא ייתן אחת שהן שתיים, אולי זה שתיים שהן ארבע, אבל תגרע. לכן מה יעשה? ייתן אחת שהן שתיים, ואז אני ספק, אבל תגרע, בשבע אל תעשה. שיש לי בעיה בלב, שבע אל תעשה או קום ועשה. מה אני אומר? תעשה בשבע אל תעשה. ספק בל תגרע זה שבע אל תעשה. ספק בל תוסיף זה בקום ועשה. עד כמה שמדאורייתא, יש פה ספק דאורייתא. אולי ברכה לבטלה, נכון? ברכה לבטלה שבע אל תעשה. מה? תוספות שאתה אומר רק על ידי פשיעה, אצלנו זה לא על ידי פשיעה. מה זה פשיעה? ולגבי תבוא אדמים. כן, תבוא אדמים. טוב, בסדר. בסדר, טוב. אבל יש עוד כמה, יש עוד כמה מהלכים. יש חזקת חיוב. או, יפה, יפה, בסדר. כך כותב מכתב דוד פרדו, לא יודע אם שמעתם עליו. הוא היה רבו של החידה, דוד פרדו. הוא אומר את הדבר הזה לפני כן, עשה דוחה לא תעשה. סוגיה מרשת במות, כולם מכירים את זה, נכון? יש לחקור מה הדין ספק עשה, האם דוחה ספק לא תעשה. פה אצלנו. יש לי פה ספק עשה של בקעת המזון. עשה דאורייתא, והכל דאורייתא, והכל כולם דאורייתא, חוץ מהטוב והאמיתים, כולם זה דאורייתא. יבוא ספק עשה, וידחה ספק לא תעשה, שלא תיסה. אולי זה בכלל למתנה, כמו שאמרנו, זה כשניהם דאורייתא. יבוא ספק עשה, יחד ספק לא תעשה. מה אתם חושבים? חולין דף קוף. גמרא בבית שדף זין, כתוב שלא דוחה. לגבי כביש, אסור לחכות ביום טוב, על כביש, ביום טוב, כתוב שאסור לחכות, חולין בידלת, חולין בידלת, חולין בידלת, סבוכם לרד ג' לגבי סביחה, יש הסוגיה העיקרית במסכת יבמות, לא, זה קורס, סובב מילה בשבס לא קשור, זה קורס, טוב, אולי כל איבור זה אומר שכל זמן שנעשה דוחה לא תעשה. אז יש ודאי לא תעשה. זה לא תעשה בטוח. זה לא תעשה. כאן יש חליצר. זה אין הביאור שענת הוא ביור שניר. פה זה ספק עשה, בוודאי לא תעשה. כמו בכל גוד, חי מלאבין. נולד בין השמשות, שבת לא טוב בשבת. הרי יש לך ספק עשה של בשמיני. אם נולד בין השמשות זה שבת. מה אתה רואה מכאן? ספק עשה, לא דוחה זה לא תעשה, נכון? חליצה זה גם מצווה אבל. או, או, מישהו פה, שמעתי עוד לפני כן, אמר, אפשר בחליצה. חליצה במקום עיבור, לא מצווה. חליצה במקום עיבור, לא מצווה היא. יש גרסה עליו, כלומי. כל עיבור זה איזה דוחה לא נעשה. הגמרא ביבמות, בתחילת יבמות, כל עיבור זה איזה דוחה לא נעשה. כן, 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 כן. יש פה בטוח לב, יש פה בטוח לב. כי כל עיבור זה איזה דוחה לא נעשה. לב יש פה בטוח. על שתי הצדדים יש פה לב, רק יש עשר, זה דוחה אותו. למה זה לא לב? זה גם לב, יש את האח, גם יש את האח שלה. למה זה לב? התורה היא תורה, זה דוחה לא תעשה, יש פה לא תעשה, ועשה. טוב, נו, בסדר. המשך המשנה שם. האברהם הזה, אחר כך יש לו אחים, כהנים, האם יתאמה להם או לא יתאמה להם, הוא לא נצמא להם, והם לא נצמאים לו. הוא ספק כמו אח שלהם. לאחותו יתאמה, דווקא אם זה אחיו, אחותו, ברור. שיש ספק לא נצמא. שואל רבי דנג'ר, למה הוא נגיד, דבר ספק עשה של לאחותו יתאמה, יש מצוות עשה יתאמות לקרוביו, יבוא ויתחה, לא תעשה, נפש לא תאמה בעמיו, לחלו, למה הוא לא יתחה את זה? אם זה תחויה או תרה? זה רשות או מצווה? זה רשות או מצווה? יבוא עשה של אחותו יתאמה, יתחה את הלב של נפש לא תאמה בעמיו. מכאן מוכיח בלימודי השם, שדווקא עשה ודאי, דוחה לא תעשה. ואני אומר, גם על זה, סליחה, גם על זה הוא כותב, וזו ראייה שאין עליה התשובה. מי שקורא מבחינה פסיכולוגית, מושפע מזה. הוא רואה, איזה ראייה חזקה, אין עליה התשובה. אבל אחר אלף המחילות, זה לא נכון הראייה. למה לא ראייה? בבקשה. יש גם עשר, גם לא תעשה. או יפה, יפה, בא מציאה למדבט, יפה מאוד. פה יש קדושים תהיו, יש את מה בעמר, שעשר לא תעשה, וזה לא דוחה, יפה, יפה. אבל אין לו שווה בכל, לפי תוספות שם, כן איתכם. יש מחלוקת גדולה בראשונים, כל השס מלא מזה.
ספק דאורייתא לא חומרא מדאורייתא או מדרבנן. איפה זה בש"ס? זה יצא... חילין דף של דף של בית. ברכות חבל. קידושין עין ג' נו עוד איפה? עבודה זרה דף זין. עבודה זרה דף זין. חכם אחד אומר מותר, חכם אמר אסור. דאורייתא מדרבנן תקל. מלא בש"ס. חלוקת בראשונים. האם ספק דאורייתא לא חומרא? האם זה מדאורייתא או מדרבנן? רמב"ם. דעת הריף. הרמב״ם והראש, שלושה עמודי הוראה, שקורא להם בבית יוסף עמודי הוראה, שלושתם סוברים, שזה ראיות, ספק דאורייתא לחומרא, זה מדרבנן. לא יודע אם אתם מעיינים בזה הרבה, חידושי רב שמעון שקופ, מסכת כתובות, בסוף סימן ו', הוא כותב, שדעת הרמב״ם, ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא. פלא, נכון? הרמב״ם הרבה מלשתה, יש תמיד סופרים על דאורייתא. תשמעו מה, או, בסדר, זה מה שאומר רב שמעון שקופ. הנה, ברכות אישות, פרק א', הנחה ב', כתב הרמב״ם, קידושים כסף ושטר, שטר וביאה דאורייתא, כסף דרבנן. אבותיו של רש"י. דברי סופרים, לא דרבנן, דברי סופרים. באו אבותיו של רש"י בגיטין, נכון, נכון, כן. אומר רש"י משקול, גם פה אצלנו. זה נקרא דברי סופרים, כל הספקות דברי סופרים, אבל זה דאורייתא. תמוע מאוד, נכון? חידוש רב שמעון שקופ. הוא לא אומר את זה סתם. היה לו סתירה מלכות כלאיים, לרמב״ם, מלכות טומאת מת. ולכות סורי ביאה שהזכרתנו פה, היה לו סתירה, היה לו בלגן, ולכן אמרת את הדרך שלו. הבית יוסף אומר תירוץ, הבית יוסף תחילת נידה, שבעיקרת דווקא. קראת גם הרמב"ם מודל שלו. מה אומר? מה? ספק איסור קראת. כן, אבל הרמב"ם? כולם מקשים מהשם תלוי. או, יפה, אז יש לנו את המשך הרמב"ם. אם אתה כבר נגעת בזה, אני אמשיך. בסדר, יפה. דבר שחייבים הזדונו קראת, מה שאתה אמרת, ספקו אסור מן התורה, שהרי העושה אותו חייב השם תלוי. שואל הרמב״ם, הוא מגיש קושה על עצמו הרמב״ם. איך אני אומר דברי סופרים, דרבנן? מה דרבנן? התורה אמרה להביא השם תלוי שזה בעל ספק. הנה זה מדאורייתא לחומרא. תרצה הרמב״ם את עצמו. אני מדבר מדבר שאין בו קראת. יש בו קראת משהו אחר. וזה כתוב? הרשב"א בתשובה. בסדר, יפה, יפה. פשוט הרשב"א. עכשיו, כותב את זה בסוגריים הרמב״ם. למה זה בסוגריים? למה זה לא מופיע רגיל? זה מה שיקשו הרמב״ם פרנקל. למה זה בסוגריים? או, יפה מאוד. איך אתה אומר ספק דאורייתא לא חומרא מדרבנן? יש לך שם תלוי. שאלה מפורסמת על הרמב״ם. בתרץ הר"ן יש הבדל בגמרא כריתות כ"ב, שם הגמרא מחלקת בין איקבע איסורא לא איקבע איסורא. וזה מה שהר"ן, זה מה שהר"ן מתרץ את הרמב״ם. אם היה באמת, רבותיי, אם היה באמת הגרסה הזו ברמב״ם, מה שואל הר"ן? ודקר אלה מי קר אלה, תשאר על הרמב״ם, מה תענה מה שם תלוי? ותרץ לך ברמב״ם, מה תלך לזדונו קרן לזדונו קרן, מה אתה מקשה בכלל? מכאן משמע שבאמת זה היה, שהגרסה הזו לא היה לפני, לא היה לפני הר"ן. אז למה הם מחקו את הסוגריים? שיהיו בריאים, למה מדורת פרנקל מחקו את הסוגריים? משאיר את זה רגיל. אני חושב כל אחד שקיבל מהשוור מתנה רמב״ם, פרנקל, יבוא לבית היום ויעשה שם הסוגריים. שם הסוגריים, באמת זה סוגריים. כי להר"ן, להר"ן לא היה הדבר הזה, הגרסה הזו. טוב, בכל אופן, הרמב״ם סובר, ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן. הריף, בשבת, קוף למצרים, ספק נפל, קנו לו חודשיו, לא קנו לו חודשיו. כותב הריף, לגבי ייבום דאורייתא, אחמו ברבנן. לגבי אבלות דרבנן, אכילו ברבנן. לשון עריף, החמור ברבנן, אכילו ברבנן. הכל חכמים. משמע, ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן. זו ראיה או לא, רבותיי? זה ראיה או לא ראיה? למה לא ראיה? הוא אומר, לגבי אבלות דרבנן, אכילו. לגבי ייבום, חליצה, שזה דאורייתא, ייבום, החמור ברבנן. החמור. זאת אומרת, רבנן החמירו. הרוב בני כיומת. הרוב שקוראים שהרוב בני כיומת. הרוב, לא נפלים. רבנן קבעו ככה. אתם אומרים שזה חומרא מדרבנן בגלל שהרוב נקיים. חומרא משמע מהריף פשטות, שספק דאורייתא לא חומרא מדרבנן. אבל זה לא ראיה, כמו שהם אומרים. חכמים קבעו להחמיר בזה בגלל ספק דאורייתא, זה מדאורייתא לא חומרא. אבל יש ראיה מקום אחר. נתן הוא ואמרה אי. הסוגיה מפורסמת, איפה? איזה דף? שון הגמרא, נתן הוא ואמרה אי, ספק הוא מחיישינן מדרבנן. שון הגמרא, אדם שאכל ושבע. ספק בירך, ספק לא בירך. מה למדנו עכשיו? ירושלמי, שאילתות הרב החי גאון, למדנו כאן פוסקים שזה דאורייתא צריך לחזור לברך. החבר שלו אכל ושבע, ודאי לא בירך. אבל כואב לו הראש, בבקשה, תברך בשבילי. הוא חוזר לברך, בספק. השני ודאי לא בירך.
האם הספק דורייתא יכול להוציא את הוודאי דורייתא או לא יכול להוציא? תלוי. אם ספק דורייתא אנחנו אומרים מדורייתא או מדרבנן? כמו ראשון שקופ אומר שגם ספק דורייתא לחומרא, זה תורת ודאי, תורת ספק, גם זה נכון. כן, כן, כן. זה תלוי בחקירה הידועה, שאתה אומר ספק דורייתא לחומרא, זה תורת ודאי עליו, או תורת ספק. זה תלוי גם בזה, נכון, מסכים, מסכים. אבן מן החי, לבנוח, אסור לתת, נכון? מה הדין ספק אבן מן החי? אם זה מדורת הנחומרה, אז גם לא אסור. אם מדרבנן לחומרה, מדרבנן יהודי ולא לבן נוח. בחול עירוף עוד אבטא מילה. כתוב שיש גם דרבנן לבן נוח. לקצות צילן של ספק קורלה. כתוב במעריל דיסקין שזה תלוי ברמב״ם וברשב"ו. צילן של ספק קורלה. בסדר, יפה, נכון. יש סוגיות בש"ס של דין של מרא דאתרא, נכון? יש סוגיות כאלו. לכן הספרדים עושים כמו שולחן ערוך, והאשכנזים כמו דעת הרמה. אשכנזים עושים ביד רמה. תגידו לי, איפה הסוגיות בש"ס שולחים אחרי מרא דאתרא. שבת קופלם, לא אחרי מרא כל שום. שבת קופלם את כולם יודעים. עוד, עוד. חולין י"ד. חולין קופת ת' וו. עירובין דף י"ג. חולין י"ד. עירובין דף ו. מצוין, מצוין. טוב, אני תשע. שכחתם, בסדר. יש סוגיות בש"ס שמותר באיזה אופנים לשקר. אז בשקט אחד. סנהדרין. מקיז דם. כתובות תפקיד זין. פאפה לא תענה חמש. יבוא מהסמכו. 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 שלום תודה השלום. סנהדרין. מי הוא חלשים? נזיר למד זין עמוד בית. מותר לאדם לספר סיפורים דמיונות לחבר שלו, רוצה להחזיר אותו בתשובה, לספר כל מיני סיפורי חסידים, שהכל שקר, בצל שבת, הכל שקר. לספר סיפור כזה. האם מותר או לא? מותר או לא? מי ואמרה לה במילים? קירי, קירי, קירי. אי, סיגרתם עם הארון. אני בסרט. בסוף היינו שום. יישר כוחכם. אתם בקיאים, ברוך השם, בקיאות נפלאה. אני אספר לכם דברים ששמעתי ממרן האבא. מרן למד בישיבת פורת יוסף, כולם יודעים. שם לא היה סדר גימל, פורת יוסף. בגלל הבריטים, בגלל העוצר, נדבר איתכם לפני 80 שנה, 90 שנה, לא היה סדר גימל. בשעה 6, כולם מתפזרים, הולכים לבתים, מי שמתמיד, הולך לעבוד באיזו ישיבה. מרן, יחד עם הרבי ציון אבא שאול, ועוד כמה רבנים, שבחורים היו בחורים צעירים, היו הולכים ללמוד בישיבת חברון. חברון לא היה גבעת מרדכי, היה בגאולה. כל לילה, משעה 6, 7, לומדים עד 2 בלילה. אז שם הכיר הרב את הרב זלזניק, את הרב פישר, את הרב ג'ולטי, ועוד כמה, עוד כמה רבנים מפורסמים, אני לא אנקוב, לטובה ולא טובה, מפורסמים מאוד. שם הוא הכיר אותם, בחברון הכיר אותם. מרן סיפר לי, אומר לי, הבקיאות אז חבקה זרועות עולם. היו מרים באצבע, אתה רואה את הרב הזה? את הבחור הזה, ב-18, סדר נזיקי מעליך. אתה רואה את זה? סדר קודשי מעליך. זה סדר נשי מעליך. היה בקיאות בצורה נוראה. הוא היה מגיע למחרת ישיבת פורת יוסף, היה מעט בחורים ספרדים, כמה היה ספרדים בבני תורה, כמה היה, כמה עשרות, בכל ישיבת פורת יוסף היו 70 תלמידים, זה הכל, כמה היה. אחר כך הרב הלך לבעלי בתים ודיבר איתם, שכחו את הבני לכם הישיבות, ואז הקימו את העולה של תורה. אבל אז מה היה? היה מעט מאוד. היה אומר לה, תראו, תחינו אשכנזים, הייתי בחברון, תראו את הרב ג'ולטי, תראו את הרב גודשמי, תראו את אלו, את הרב שפירא, תראו איך הם היו פקיעים בש"ס, למה אתם לא שואפים כמוהם? תראו גם אתם ככה, היה מחדיר להם את השאיפות האלו להיות בקיאים בש"ס. וזה דבר חשוב מאוד, להיות בקיא בש"ס, אין ספק. אחד הדברים החשובים שיש, אדם לומד הרבה ש"ס, והרבה עם תוספות. שאלתי את הרב לפני כן, לומדים עם תוספות? אמר לי, ודאי, עם תוספות. במשך השנים, אדם קונה את הדרך הלימוד, לא מגיע מהר. אני חושב אולי 20 שנה בערך, אדם לומד, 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 עד לפחות גיל 40, לומד, השכל שלו נהיה זך, נהיה שכל תלמודי. כל כך הוא רגיל בסברות של התוספות, של הרשב"א, של הגמרא, תנאים ומוראים, אבמינים ומסקנה. כשהוא אומר סברה, אחר כך זה סברה של התלמוד, זה סברה תלמודית, זה לא סברה שלו. לכן יש חשיבות, סיני בוקר הרים, סיני בוקר עדיף, אוריות, נו, לכן סנאי עדיף. למה סנאי עדיף? כי אדם שהוא בקיא הרבה, השכל שלו נעשה שכל תלמודי. שבוע, אולי אפילו כמה ימים לפני פטירתו של מרן האבא, הייתי אצלו בשבת. הוא ביקש שאני אבוא אצלו,
הוא ישב אחרי האוכל, ליל שבת, למד נודע ביהודה. אתם יודעים מה זה נודע ביהודה? זה סוגיות בשס, כן? זה סוגיות. זה לא כיף החיים, ככה הלכה אחרי הלכה, דברים קשים. היה לו כאבים נוראים, הוא סבל יסורים. עם כל הכאבים, איי, איי, ולומד, לומד. עוד תשובה, ועוד תשובה, ועוד תשובה. עשיתי לו קוסטי, אפילו לא הסתכל על הקוסטי. ממש, היה ראש שלו בלימוד. אחד בלילה, הוא סגר את הספר, נודע ביהודה, הרים את העיניים, פתאום הוא רואה אותי שם בצד. מה, אתה עדיין ער? אמרתי לו, כן. בוא, בוא, שם לידי. הוא שואל אותי, תגיד לי, זה היה אולי אחת השיחות שלי האחרונות איתו בעולם הזה. הוא שואל אותי, תגיד לי, אתה יודע מתי גמרתי שס פעם ראשונה? אמרתי לו, לא, אף פעם לא סיפרת לנו. יש רבנים שנותנים דרשה או שיחה, הרוב זה על עצמם. בגלל שבאים ללוויה, כמה אהב אותי, כמה היה מתייעץ איתי, כמה העריך אותי. הרב, מרן מי שהכיר אותו לא היה כזה. אמרתי לו, אבא, אף פעם לא סיפרת לנו. עד הרבה, תגיד לי, רוצה לדעת, מתי גמרת שס פעם ראשונה? ואז הוא הפתיע אותי, והוא אומר לי, אני גמרתי שס פעם ראשונה בגיל 15. אמרתי לו, אבא, עם תוספות? מסתכל עליי. שייך ללמוד שס בלי תוספות? ודאי עם תוספות. מתי התחלת? גיל 15? בגיל 9. הילדים משחקים ותופסת, מחבואים, כן? משחקים, אותו שעה יושב ולמד עוד דף ועוד דף ועוד דף. הוא גמר שס פעם ראשונה בגיל 15, פעם שנייה יותר לאט בגיל 19. אחר כך הוא היה קבוע לומד את הדף היומי, כל ימי חייו, דף היומי. היה דבר ראשון אצלו, זה היה שס. הוא היה מודד אותנו, תמיד, תסיימו שס, תסיימו שס. היו בחורים אצלנו בשבעה שסוגרים וורט, אתם יודעים מה זה וורט, נכון? סוגרים וורט, היו עושים במעמד הוורט סיום השס. ומרן היה מגיע לוורט. רצו שיבוא. מה היה סיבה, איך יפתו אותו? יפתו אותו בדברים בזה? אנחנו מסיימים לשס, אז היה מגיע. כדי להודד את האברכים, שימידו שס. כל תורה שאין לה בית אב, אין לה תורה. בית אב שלנו זה השס שלנו, זה התלמוד שלנו. גם בבלי, וגם ירושלמי. אני אומר, אתם יודעים לסוגיה, רואים את הרשב"א, תמיר על הסוגיה, למה לא תראו את ירושלמי על הסוגיה? מה זה, פחות מהמאירי, פחות מהרשב"א על הסוגיה? ירושלמי על הסוגיה, אדם בסוגיה, יראה גם את ירושלמי על הסוגיה. לא צריכים לחכות עוד כולם חסידי גור כדי לדעת עוד ירושלמי. צריך ללמוד, גם ירושלמי צריך ללמוד. אדם יהיה בקי בבבלי, יהיה בקי בירושלמי, אחר כך יתחיל לבית יוסף, את הראשונים, יגיע להלכה. זמנו היה בלגיה, אפחיים קויזית, הוא היה בחברון, אז עם האבא, ואז הם הכירו. וכל פעם שהיו נפגשים, אפחיים קרויזית, עם האבא, יחד עם הרב ג'ולטי, זה היה מדהים לראות את המעמד הזה. אני הייתי נוכח כמה וכמה פעמים במעמד הזה. זורקים סוגיות, סוגיה פה, סוגיה שם, מכאן, משהו מדהים, היה תענוג לשמוע לראות את המעמד הזה. ראינו מכאן כמה החשיבות של אדם שבקי בשס, אבל תמשיכו הלאה. התורה לא מתחילה ונגמרת בשס, כל החשיבות הגדולה והעצומה, יש עוד פוסקים. לדעת תשובות הרבב, תשובות הריב, תשובות הרשב"א, לדעת בית יוסף, לדעת פתחי תשובה, נודע ביהודה, רבי עקיבא איגר, לדעת את כל התורה, התורה ארוכה מארץ. כמה התורה שלנו ארוכה? אבן עזר, חושב משפט, יורד דעה, התורה שלנו ארוכה. תהיו בקיאים בדבר הזה, ככה תצליחו, תהיו חכמים אמיתיים. תהיו מאוד דיינה, דנחית לעמקה דדינה. אין לכם פסקים, פסקי הלכות, בצורה מבוססת. תענו מעלה מעלה בתורה, בירת שמיים. אני אברך את כבוד ראש הכולל וכל הרבנים, כל המחזיקים שמחזיקים את האברכים בקרים אלו על התורה ועל העבודה, אשריכם ואשרי חלקכם. איזה זכות יש למחזיקים שמחזיקים תורה. אני הייתי לפני כמה שנים בניו יורק, לא פעם אחת, כן? הייתי שם, ובשבת בבוקר היה סעודה אצל בית של איזה גביר גדול אחד, מגדולי הגבירים בארץ. משהו מיוחד, חלבי. ישבו לאכול, אחרי הקידוש, כן, הגביר הזה לדבר, ולמה צריך כולם יש ימידו אברכים? אומר, אני מסכים, אדם שהוא כישרוני כמו אבא שלך, שילמד כל הזמן. אבל למה כל האברכים צריך ללמוד? צריך לסגות הכוללים, שרק המוכשרים ימידו. הוא מדבר, עשיר לדבר עזות, הוא גביר גדול, אולי ראש הגבירים שם הוא היה. כל היו שם בבר השולחן, הרבה רבנים, ראשי ישיבות, שולחים מארץ ישראל. כולם פחדו, לא יודע למה, שתקו. אני דיברתי. אמרתי, למה אתה מדבר ככה? האברך שיושב ולמד, אפילו אם הוא לא מוכשר, לא גאון, אבל יושב ולמד, מעמיד את העולם. כל דיבור של תורה שהוא לומד, על זה העולם עומד. מה, אתה יודע איזה זכות שיש? אם לא בריתים במלך, כתוב בארץ, לא שמתי, מגנים על עם ישראל. מה אתה מדבר? אפילו אברך בן 70. תראו, במיר, בפונוביץ', יש אברכים. אבא, סבא, נכד, אולי גם נין יש, אני לא יודע כמה. יושבים ועוסקים בתורה, אלה מעמדים את העולם. הוא התזכח איתי, עשיר לדבר על זאת. לא פחד ממני. ואני מסתכל על הרבנים, ימינים ושמאלים, תעזרו לי, אני לא לבד.
אבל אני רוצה לקבל ממנו תרומה כנראה, לא יודע, שתקו. אמרו אתם זכות, אמרו אתם. אבל ראיתי את ההשקפה הלא נכונה. אני מגיע לארץ, רבותיי, אני שומע אחרי שבועיים, אני לא מגזים. יש תאונה, אני לא אפרט את התאונה, שלא תבינו מי זה. יש תאונה, הוא ואשתו, בנו ובקלתו, נהרגו בתאונה. הוא השאיר אחריו 4 מיליארד דולר. אתם יודעים כמה זה מיליארד דולר? עזור חשבון, 1,000 מיליון דולר זה מיליארד, כן? השאיר אחריו, המדינה שם לקחה חלק מהירושה, נורא והיום, הוא עכשיו נמצא למעלה. אם הוא היה יודע כמה החשיבות של בני תורה, להחזיק אברכים, שהוא ימידו, שבטים את השני כל ימי חיה, התורה ולעבודה, הוא היה חוזר בחזרה לארץ, רק לכמה זמן, חותם הצ'קים לכל הכולל עם ישיבות, מקים על התורה וחוזר בחזרה למעלה. אבל אין לו את הזכות הזו, הוא לא זכה לדבר הזה. אשרה ואשר חלקו שמי שזוכה באמת להחזיק אברכים, ששמו ימידו על התורה ועל העבודה, אם יבקיעים בשם ספוסקים, אשרה ואשר חלקו. אני מברך את התרומים, מברך את האברכים, את אנשי הכולל, כולם כולם, שיברכו פעליון ויעלו מעלה מעלה, ויהיה שחרים כשם גדול שבארץ, ישראל אשר בך את פער, אמן ואמן.